אנחנו נמצאים בתקופה שכל העולם חרד מפני מה שקורה. כל אדם באופן טבעי חושש על עצמו, חושש על משפחתו, על ילדיו. טבעו של אדם, כשהוא נמצא במצב של פחד, הוא יכול להשתמש בפחד הזה לאחת משתי אפשרויות. למשל, אדם שרואה מחבל, או שהפחד משתק אותו, ואז הוא לא זז מהמקום וכמובן נפגע, או שהוא הופך את הפחד לדחף עצום שנותן לו כוחות לעשות מה שלפני כן הוא לא היה מסוגל לעשות. וכך גם במצב שאנחנו נמצאים בו היום, מבחינה נפשית, כשאדם מרגיש את החרדות ואת הלחצים, יכול להשתמש במצב הזה כמנוף גדול לעלייה, להתרוממות. אבל נפתח קודם כל בהגדרת הדברים של אמונה וביטחון. יש טעות רווחת אצל הרבה אנשים, שכשהוא אומר אני מאמין באלוקים, כוונתו לומר אני מצהיר שיש אלוקים. התורה לא משתמשת במילה אמונה, אלא במילה ידיעה. וידעת היום, והשבותה אל לבביך, כי השם הוא האלוקים. וידעת היום זו ידיעת השכל, אדם שמסתכל על גופו, מבשרי יחזה אלוה. כל הדיבורים, אבולוציה, זה אמונה תפלה יותר מאמונה תפלה. כשאתה רואה מערכת כזו מורכבת, מתוכננת, אבל כל זה שייך לידיעה. אז מה פירוש המילה אמונה? אברהם אבינו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים ואין לי. ויאמר הבטנה השמיים וספור הכוכבים, כה יהיה זרעך. והאמין בהשם ויחשבה לא צדקה. מה פירוש והאמין בהשם? אם פירוש המילה אמונה לומר שיש אלוקים, עד עכשיו הוא לא ידע שיש אלוקים, עם מי הוא דיבר לפני 5 דקות? והאמין בהשם פירושו נתן בו אמון ושמח עליו. שמה שהוא אוהב אותי, שהוא דואג לי, שההוראות שהוא נתן לי הם לטובתי. לכן כשהוא האמין נתן אמון, אף על פי שזה נגד ההיגיון שבגילו יהיו לו ילדים, הקדוש ברוך הוא העריך את זה ויחשבה לא צדקה. כעת אפשר להגיע לקומה השלישית, שזוהי מידת הביטחון. מה זה ביטחון? רוגע. גם כשדברים קורים מסביב, שומעים על קורונות, רואים בלגן בעולם, רואים לחצים, האדם הולך רגוע, הוא יודע יש מי שמשגיח עליי. כמו שכותב רבנו בחיה בתחילת שער הביטחון, מהות הביטחון היא מנוחת נפש הבוטח. שיהיה ליבו סמוך ובטוח על מי שבטח עליו, שיעשה הטוב והנכון עבורו. כשאדם נותן אמון בבורא עולם וסומך עליו, אז הוא יכול להגיע לביטחון, לשלווה ולרוגע, ובאמת להגיע למצב של שמחת חיים תמידית, שזו כבר הקומה מעל הביטחון. כשיש לאדם ביטחון, הוא תמיד שמח. אין הכוונה לומר שהוא לא עושה השתדלות. הוא רוצה פרנסה, צריך להשתדל בפרנסה. הוא רוצה בריאות, צריך לשמור על הבריאות. במקרה הזה של הקורונה, אז יש את ההנחיה של רשויות הבריאות. איך האדם צריך להיזהר? כשהוא מתעטש, אז שיתעטש למרפא, כשיתעטש לתוך איזה בד, יאכל תזונה טובה, ישמור על חום גוף טוב. אם יש הוראה של בידוד, אז הוא שומר על בידוד. אדם עושה את ההשתדלות שלו. מכאן והלאה הוא לא חי בחרדות, הוא לא חי בלחצים. יש לו ביטחון בהשם שיעשה הטוב והנכון עבורו. אבל צריך להוסיף עוד נקודה. אחרי כל הדברים האלה, האדם יכול עדיין להרגיש איזו תחושה של פחד בלב, הוא אומר זה מאוד נחמד, אבל במציאות התורה אנשים נפגעים, אנשים מתים בעולם. בואו נראה פסוק בתורה, שהתורה מלמדת אותנו איך להיות רגוע גם בעניין הזה, גם כשרואים מסביב אסונות ודברים לא פשוטים. ויאמר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. כל אחד שרואה את הפסוק הזה אומר, טוב, יפה, אבל אני לא מושלם. הרי יש לי גם חסרונות, יש לי פגמים, אני מכיר את עצמי. אז איך אני יכול להיות רגוע כי אני השם רופאיך? אומרת התורה, כשעם ישראל יוצא למלחמה מול האויב, כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם? עם ישראל יוצא לקרב, יש לנו צבא טוב, צבא איכותי, אבל הוא רואה מספרים מסביב, איך אפשר להכניע מספרים כאלה? אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל כך, לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה אדוני אלוהיך לפרעו ולכל מצרים, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים והיד החזקה והזרוע הנטויה, אשר הוציאך אדוני אלוהיך, כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם, ועוד ממשיך לחזק ולהרגיע. הפסוק הזה דורש הסבר. היינו מצפים שהקדוש ברוך הוא יאמר לעם ישראל, כשאתה רואה את כל הצבא הגדול שמולך, אל תפחד. זכור תזכור שאני בראתי את העולם. אני שולט בכל הטבע, אני שולט בכל הבריאה, זה הרבה יותר עוצמתי. למה הוא לוקח פה איזה פרט קטן, את אשר עשה השם אלוקיך לפרעו ולכל מצרים? אבל יש כאן מסר עצום שתמיד צריך לזכור כשאדם מרגיש, אני לא מושלם, יש לי אבונות, נכשלתי בדברים. אז איך הקדוש ברוך הוא ישמור עליי? אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשהיית במצרים, תהיית מושלם?
הם היו עובדי עבודה זרה, היו עובדים את השה כמו המצרים. למידת הדין כתרגה ואמרה, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. איך בכל זאת נגאלנו? כי עם ישראל קיבל על עצמו, אמרו נעשה ונשמע, היה להם 49 שלבים עד שער ה-50, ספרו ספירת העומר כל יום, יצאו משער אחד של טומאה, נכנסו לשער קדושה. כל יום ויום התקדמו, עד שהגיעו לדרגה רוחנית שיכלו לקבל את התורה. אבל כשיצאו, היו בשפל המדרגה. אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה מפחד שאולי בגלל האבונות שלך אתה תיפגע, זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעו ולכל מצרים. שם גם לא היית מושלם, אבל החלטת להתקדם, אפילו בשלבים, אפשר לצפות שתהיה מלאך ביום. מבחינתי, אומר בורא עולם, אני נותן לך כיפת ברזל, ולכן לא תירא מהם, אתה תנצח אותם. מזה צריך לקחת גם לגבי הפסוק שהזכרנו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאיך, על ידי שנקבל היום קבלות של התחזקות ועלייה דווקא בזמנים שמידת הדין מתוחה. כשאדם מקבל על עצמו ואומר, אני רוצה להגיע לשלמות הרוחנית, אני רוצה להיות עובד השם באמת, רק אם אני אקח את הכל ביום אחד אני אתמוטט, אבל גם לא להיות אדיש. תקבל על עצמך התקדמות, לברך על האוכל, תפילין, זהירות מלשון הרע, רכילות, מקווה, טהרת המשפחה, צניעות. התחלת תהליך, התחלת להתחזק, צעד אחר צעד. כבר תדע, כן יעשה השם אלוקיך, לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. ועל אותו משקל זה מה שראינו למעלה בפסוק בספר שמות, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאיך. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.